אנחנו לומדים את מגילת אסתר פרק ב'. אחר הדברים האלה, כשוך חמת המלך אחשוורוש, זכר את ושתי ואת אשר עשתה ואת אשר נגזר עליה. אחרי שהוא נרגע, עברו כמה ימים, הוא כבר לא שיקור, וזה הפריע לו, מתגעגע לוושתי. אחת הבעיות הכי גדולות שהפריעו לאחשוורוש, לא רק שחסרה לו אישה, אלא מכיוון שוושתי הייתה מזרע מלכים. בעצם העובדה שהיה נשוי לוושתי, מלכותו הייתה מבוססת יותר. כעת בלי ושתי הוא הופך להיות מלך רגיל שהשתלט על המדינה. אבל אין מה לעשות, נהרגה כבר. ויאמרו נערי המלך משרתיו, יבקשו למלך נערות בתולות טובות מראה, ויפקד המלך פקידים בכל מדינות מלכותו, ויקבצו את כל נערה בתולה טובת מראה אל שושן הבירה, אל בית הנשים, אל יד הגה סריס המלך, שומר הנשים. סריס פירושו משרת, משרת המלך, שומר הנשים, ונתון תמרוקיהן. כלומר שיספו את הנשים הכי יפות מכל המדינות, יביאו אותם לשם, לארמון מיוחד, יטופלו תקופה מסוימת עם תמרוקים, תכף נראה כמה זמן זה היה הטיפול הזה, טיפולי הקוסמטיקה שהם עברו, והנערה אשר תיטב בעיני המלך תמלוך תחת ושתי. והיטב הדבר בעיני המלך ויעש כן. איש יהודי היה בשושן הבירה ושמו מרדכי בן יאיר בן שמעי בן קיש איש ימיני. מה פירוש איש ימיני? משבט בנימין. קיש היה כידוע משבט בנימין, שאול בן קיש. היה מלך ישראל, המלך הראשון של עם ישראל היה משבט בנימין, אחר כך מלך דוד שהיה משבט יהודה, אבל בתחילה מלך שאול בן קיש היה משבט בנימין. זאת אומרת שמרדכי היה ממשפחת מלוכה וכך גם אסתר. אשר הוגלה מירושלים עם הגולה אשר הוגלתה עם יחוני המלך יהודה, אשר הגלה נבוכדנצר מלך בבל. והיא אומנת הדסה, היא אסתר בת דודו. מה פירוש אומן? כמו שיש אומנת, מטפלת. למה? למה צריך שהוא יגדל אותה? כי אין לה אבאים. התייתמה והוא לקח אותה. והנערה יפה תואר וטובת מראה. ובמות אביה ואימה לקחה מרדכי לא לבת. יש שתי דעות בחזל, האם היה לה יופי טבעי, או שהיא בעצמה לא הייתה כל כך יפה, אבל חוט של חסד היה משוך עליה. כלומר, יש מצבים כאלה שאדם מבחינה חיצונית, מבחינת החומר של הגוף, הוא לא נראה יפה. אבל חוט של חסד משוך עליו, וכולם אוהבים להיות בחברתו, אוהבים לדבר איתו, מעריצים אותו, אוהבים אותו. אז יש שתי דעות, מה זה היפה תואר וטובת מראה. ובמות אביה ואימה לקחה מרדכי לא לבת, כלומר לקח אותה כדי לגדל אותה. והיא בישמע דבר המלך ודתו, ובהיקבץ נערות רבות אל שושן הבירה אל יד הגי, ותילקח אסתר אל בית המלך אל יד הגי שומר אנשים. מה פרוש ותילקח? לקחו אותה בכוח. היא מעצמה לא רצתה ללכת. אף על פי שכל הבנות שם כמובן בהתלהבות הלכו לשם. כמו שיש תחרות של מלכות יופי בעולם, אז יש הרבה בנות שמתפללות רק ליום שהיא תזכה להיות מלכת יופי. אבל אחת שיש לה יראת שמיים, היא לא מחפשת את הדברים האלה. היא יודעת מה זה החומר של הגוף, וללכת ולהיבדק בכל, מה פתאום, איזה מין דבר זה. אז אלה שהיו מאומות העולם, בנות האומות, רצו ללכת. מי תקבל את הזכות הזו להיות מלכת האימפריה הפרסית הגדולה? אבל אסתר, שיש לה יראת שמיים, מה לה ולכל התרבות הזו שיש שם בארמון אחשוורוש, להיכנס לא רק לבעיות של כשרות, זה נניח שהיא תסתדר עם דברים שהיא תזמין לעצמה, אבל בכלל, כל האווירה, כל התרבות, איך אפשר באמת למצות את התכלית של החיים, להגיע לרמה רוחנית אמיתית, לעבוד את השם כראוי, לשמור מצוות כראוי, עם כל האווירה שמסביב. אחת שיש לה יראת שמיים, מחפשת להיות בסביבה שיש יותר קרקע פוריה, שהיא תוכל להתפתח מבחינה רוחנית. מה יותר טוב מאשר להיות בסביבה תורנית? אבל כאשר נודע להם שם שיש כאן אחת שהיא יפה תואר, ותילקח אסתר אל בית המלך אל יד הגי שומר אנשים. לקחו אותה בכוח. ותיטב הנערה בעיניו, של מי? של הגי. ותישא חסד לפניו, ויבהל את תמרוקיה ואת מנותיה לתת לה, ואת שבע הנערות הראויות לתת לה מבית המלך, וישניה ואת נערותיה לטוב בית הנשים. יפלא אותם לטובה. רק נבין איזה הוצאות היו שם על כל בת שהגיעה. כל אחת שהגיעה כבר מקבלת שבע משרתות, כדי שיסביעו את רצונה, יפנקו אותה. למה? כי אולי היא תהיה המלכה העתידית. לא יגידה אסתר את עמה ואת מולדתה, כי מרדכי ציווה עליה אשר לא תגיד. מה אכפת למרדכי שהיא תגיד שהיא יהודייה ומאיפה היא באה? מרדכי הסביר לה, כשאת כעת הולכת לארמון אחשוורוש, את תגיעי לרעיון לפניו. ייתכן שהוא לא ירצה אותך ואת תחזרי הביתה, כמו שאת שואפת באמת. אבל יש סיכוי, אחד למי יודע כמה, אבל אולי. אולי הוא יבחר בך למלכה.
הוא ישאל אותך מאיזה עם את. אם את אומרי אני יהודיה, הוא ישאל אותך מאיזה שבט. את אומרי משבט בנימין, מאיזו משפחה. פתאום הוא יגלה שאת מזרע מלכים. את משושלת מלכות של שאול המלך. ואז זאת תהיה סיבה נוספת כדי לקחת אותך למלכה, הרי הוא מצטער שהוא הפסיד את ושתי, שהייתה משושלת מלוכה. ואת, אם הוא יגלה שאת מזרע מלכים, הסיכוי גובר. לכן עדיף שמראש לא תגלי מי את, מאיזה עם את, כך יש יותר סיכוי שהוא ישלח אותך. ואסתר מצייתת, לא יגידה אסתר את עמה ואת מולדתה, כמו שמרדכי אמר לה. ובכל יום ויום מרדכי מתהלך לפני חצר בית הנשים לדעת את שלום אסתר ומה יעשה בה. ובגיע תור נערה ונערה לבוא אל המלך אחשוורוש, מקץ היות לה כדת הנשים, בסוף הזמן של חוק הנשים, היה חוק, לפני שכל המועמדת מגיעה לפני אחשוורוש לראיון, יש חוק כמה זמן היא צריכה לעבור הכשרה. מקץ היות לה כדת הנשים, דת זה חוק, 12 חודש. כי כן ימלאו ימי מרוקהן, 6 חודשים בשמן המור, ו6 חודשים בבשמים ובתמרוקי הנשים. אפשר רק לתאר לעצמנו איזה טיפולים הם היו עוברות במשך שנה שלמה של 6 חודשים בשמן המור, אמבטיות בשמן משובח עם שיחה וכו', ואחר כך עוד 6 חודשים בכל מיני תמרוקים, בסמים. למה? כדי שהיא תוכל להגיע למקסימום שרק יכולה להגיע. זה עולם הזה, ממש עולם הזה במטבו, עם כל היצרים של המלכים והמקובל שהיה אז. ובזה הנערה באה אל המלך, את כל אשר תאמר היא נתן לה לבוא עמה מבית הנשים עד בית המלך. מה פרושו? בזה הנערה באה אל המלך, הרי לאחר שנה שהיא עוברת את כל ההכשרה, מגיע התור שלה לבוא לפני המלך. בכל יום, המועמדת הייתה מראש מכינה את הגי, מה היא רוצה שילווה אותה מבית הנשים ועד בית המלך. איזה בגדים היא רוצה? אז תופרים לה בגדים לפי רצונה. בגדי פאר לפי מה שהיא מזמינה. איזה תכשיטים, איזה צבעים, איזה שיבוצים. זו אומרת, אני רוצה לבוא רכובה על פיל לבן, מלווה בשישה סוסים שחורים. אז עושים את רצונה. זו רוצה ש50 משרתים ילכו עם מדים מסוימים, מסביעים את רצונה. ממש רואים גם איזה עושר היה שם, שמלך על 127 מדינות, והמיסים שהיו זורמים אליו. אז הרשה לעצמו מהלכים כאלה. ובזה הנערה באה אל המלך, את כל אשר תאמר, יינתן לה לבוא עמה מבית הנשים עד בית המלך. לראות כמה היא תוכל להרשים, גם בזה אחשוורוש יכיר את הטעם שלה. בערב היא באה ובבוקר היא שווה אל בית הנשים שני אל יד שעשגז סריס המלך שומר הפילגשים. כלומר, לאחר שהייתה אצל המלך, הולכת לארמון אחר, לשעשגז. הראשון היה הגי ששומר על אלה שעדיין לא באו למלך, וזה שעשגז סריס המלך שומר הפילגשים. לא תבוד אל המלך כי אם חפץ בה המלך ונקראה בשם. ובגיע תור אסתר בת אביחי לדוד מרדכי אשר לקח לו לבת לבוא אל המלך, לא ביקשה דבר. כי אם את אשר יאמר הגי סריס המלך שומר אנשים. לא כמו אחרות שניצלו את ההזדמנות, תביא, תדאג לי. היא לא רוצה כלום. למה היא לא מבקשת שום דבר? כי אדרבה, מצידה כמה שפחות שיתנו לה לבוא עם הבגד הכי פשוט, רק שישלחו אותה חזרה הביתה. ותהי אסתר נושאת חן בעיני כל רואה. על אף הכל, אסתר הייתה נושאת חן בעיני כל רואה. ותלקח אסתר אל המלך אחשוורוש, שוב פעם שנייה לוקחים אותה בכוח. הגיע היום המיועד, את צריכה להגיע לאחשוורוש, לא רוצה לצאת. בכוח לקחו אותה. ותלקח אסתר אל המלך אחשוורוש אל בית מלכותו, בחודש העשירי או חודש טבת, בשנת 7 למלכותו. ויהב המלך את אסתר מכל הנשים, ותישא חן וחסד לפניו מכל הבתולות, וישם כתר מלכות בראשה, וימליכיה תחת ושתי. חשוב מאוד לשים לב לתאריכים כאן במגילה. מתי אסתר הוכתרה למלך, למלכה? מתי אסתר הוכתרה למלכה? בשנת 7 למלכות אחשוורוש. מתי נהרגה ושתי? בשנת 3 למלכו, כך ראינו למעלה, בשנת 3 למלכו, עשה משתה לכל שרה ועבדם. חז"ל אומרים שבסיומם של 7 ימי המשתה, כאשר הגיע יום הכיפורים, הקדוש ברוך הוא דן את עם ישראל ורואה שהכוס של החובות התמלאה. יש הנהגה של הקדוש ברוך הוא איתנו, הנהגה של ערך אפיים, בכלל בהנהגת כל העולם, ערך אפיים. כלומר, לא על כל עבירה אדם נענש מיד. כתוב בפסוק, כי לא יחפוץ במות הרשע, כי אם בשובו מדרכו וחיה. הקדוש ברוך הוא ממתין, אולי הוא ישתנה. אבל יש גבול עד כמה הוא ממתין. כמו כוס שהולכת ומתמלאת, עד שעברו את הגבול,
אז הוא, אם לא עשו תשובה, אז הכוס מתרוקנת. אגב, נציין, הרבשך ביד אליהו, כמה שנים לפני שהוא נפטר, כבר היה בסביבות גיל 100, דיבר שם, נתן נאום שקיבל את הכינוי נאום השפנים. יש גם ספר שקיבץ את הנאומים המרכזיים של כל תולדות המדינה, הנאום הזה גם הוכנס לשם. יש שם נאומים של בן גוריון ואחרים, וגם הנאום הזה מאוד מרכזי וחשוב, שבו הרב שך בעצם חולל רעש גדול במדינה. היה כנס גדול ביד אליהו, ובאו כלי תקשורת מכל הארץ, גם מהעולם הגיעו לשם, מכיוון שהמצב של הבחירות, זה היה בדיוק לאחר בחירות, ולא היה ברור מי ירכיב את הממשלה. ציפו שהוא יאמר שם במי הוא תומך, ועל פי זה, זה יהיה האדם שירכיב את הממשלה. הדתיים היו אמורים לתת את ההכרעה בעניין הזה. אז הרב עובדיה יוסף כבר אמר את דעתו, רצו לדעת גם מה דעתו. הייתה ציפייה דרוכה. וגם בטלוויזיה ארגנו שם ממש חדר שידורים מיוחד עם פרשנים, מה הוא יאמר, מה הוא ירמוז ואיך לפענח את הדברים. היו שם 10,000 איש והוא דיבר, אבל לא נכנס בכלל לפוליטיקה. בסופו של דבר לא דיבר כלום על פוליטיקה. אמר דברים אחרים, אבל הדברים האלה גרמו לסערה גדולה. הוא בתוך דבריו אמר, אני אדם מאוד זקן. הוא פרץ בבכי. אני לא יודע מתי אני אעזוב את העולם ואלך לעולם הבא. לא יודע אם אני אחיה מחר. אבל צריכים לעשות חשבון נפש מה המצב הרוחני של עם ישראל. היום הוא אמר, אנחנו חיים בזכות הכוס שהתרוקנה בתקופת השואה. הכוס של עם ישראל התמלאה, בזמן השואה הכוס התרוקנה. והיום הכוס ריקה, לאט לאט מתחילה להתמלא עם כל הטעויות שאנחנו עושים. ואז שוב הוא פרץ בבכי ואמר, מי יודע מתי הכוס הזאת תתמלא. ואין מה להתרשם מכך שהמדינה קיימת עשרות שנים, יש מדינות שהיו קיימות מאות שנים ובסוף נעלמו. כך דיבר דברים מאוד קשים. ואז הוא הכריז ואמר את המילים מתוך כאב, היו רואים עליו שהוא ממש כואב ובוכה, ושאל על אותם בני קיבוצים שאוכלים דברים שאסורים באכילה, שפנים, ארנבות, חזירים, והוא שאל במה הם יהודים? מה ההבדל בין אדם כזה לבין גוי? כמובן שלא התכוון לומר שהם לא יהודים, כל אדם שנולד להם יהודי הוא יהודי, אבל במה מתבטאת היהדות שלהם? וזה הוא התכוון כלומר במה הם יהודים. והמשפט הזה, במה הם יהודים, זה עשה רעש גדול במדינה, שאיך הוא מדבר על בני הקיבוצים. אם כי אני באופן אישי מכיר כמה שסיפרו שהמשפט הזה יחזיר אותם בתשובה. בני קיבוצים שקיבלו בזעזוע את המשפט, גדלו באווירה מסוימת, ופתאום שאלו את עצמם, רק רגע, הזקן הזה צודק, במה מתבטאת היהדות שלי? מה ההבדל ביני לבין אמריקאי לבין אנגלי? איפה התרבות היהודית האישית שלי בתור שושלת של עם ישראל, מאז מעמד הר סיני ועד היום? ושם הוא הכניס גם את העניין הזה של הכוס שמתמלאת, בשלב מסוים זה מתרוקן. חז"ל אומרים שבאותה תקופה שישבו ונהנו מסעודתו של אחשוורוש, הכוס כבר הייתה לקראת מילוי. היה להם חטאים לפני, שתחוו לצלם בזמן נבוכדנצר, היו דברים קדומים. אבל עדיין הייתה הנהגה של ערך אפיים. כשלא שמעו למרדכי, והשתתפו בסעודה של אחשוורוש ונהנו מהסעודה וראו את כלי המקדש, שאוכלים ושותים ואין להם רגש באותה שעה, איך אפשר לשבת ולאכול ולשתות כשאתה רואה שהגויים משתמשים בכלי המקדש במשתה של ההוללות הזה. ביום הכיפורים נחתם דינם להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. אבל הגזרה הזו עדיין נשארה למעלה, עוד לא ירדה לכאן. אף על פי שהכוס לכאורה התמלאה, אבל עדיין הנהגה של ערך אפיים. אולי יעשו חשבון נפש, אולי ישתנו. ובינתיים הקדוש ברוך הוא מתחיל להכין מהלכים בעולם הזה. ושתי נהרגת, אסתר עולה לגדולה, כי יש כלל גדול, שגם כאשר הקדוש ברוך הוא מביא גזרות על ישראל, הוא תמיד מכין תשתיות שאם יעשו תשובה, איפה יהיה הפתח מילוט, איפה הגזרה תתבטל והדברים ישתנו. אז נהרגה ושתי כדי להכין את התשתית לקראת העלייה של אסתר המלכה. כאן בשנת 7 למלכותו, חלפו 4 שנים, ועדיין עם ישראל לא יודע מה נגזר בשמיים באותו יום כיפור שלפני כמה שנים. לכן חשוב לשים לב לתאריכים גם לגבי ההמשך. ויהב המלך את אסתר מכל הנשים, ותישא חן וחסד לפניו מכל הבתולות, וישם כתר מלכות בראשה, וימליכיה תחת ושתי. ויעש המלך משתה גדול לכל שריו ועבדיו, את משתה אסתר, עשה מסיבה גדולה של החתונה, משתה אסתר, והנחה למדינות עשה, זו הייתה שיטה איך לגרום לעם לאהוב את המלכה החדשה.
הוא הכריז על הנחות במס בכל המקומות, וכשכל האזרחים באים לשלם מס ורואים שצריכים לשלם 50% פחות, שואלים מה קרה? זה בזכות המלכה החדשה. אז ממילא הוא מאהיב את המלכה על העם. ויתן מסעת כיד המלך. שלח גם מתנות כיד המלך לכל השרים, לכל הנשיאים, ראשי ממשלות, חברי פרלמנטים. שלח לכולם מתנות, כשחתום שם, מי שולח את המתנה הזו? המלכה החדשה. שלח מתנות בשם אסתר, כדי שכולם, שוב, גם הבכירים, יאהבו את אסתר המלכה. ויעש המלך משתה גדול לכל שרה ועבדה, ואת משתה אסתר, והנחה למדינות עשה, ויתן מסעת כיד המלך. ובהיקבץ בתולות שנית, ומרדכי יושב בשער המלך. מה פרוש בהיקבץ בתולות שנית? זו דוגמה של פסוק שבתורה שבכתב, שבלי התורה שבעל פה אי אפשר להבין מה כתוב כאן. יש לך כבר מלכה, בשביל מה צריך לאסוף עוד הפעם נשים? חז"ל מסבירים במדרש שכשהחשברוש כבר היה, הסתיימו כל החגיגות והמסיבות, ועכשיו הוא המלך והיא המלכה, יושב איתה החשברוש ואומר לה, מסקרן אותי לדעת מאיזה עם את. הרי אספו לכאן נשים מכל המדינות, 127 המדינה, לאיזה עם את שייכת? היא אומרת, לא רוצה לומר לך. אומר לה, מה פרוש לא רוצה? הוא לא רגיל לתשובות כאלה. אני רוצה לדעת מאיזה עם את. לא רוצה לומר. ככל שהוא לוחץ עליה ומפציר בה, היא לא רוצה לומר. תתחיל לאיים עליה. אם את לא מגלה לי, אני אוסף שוב נשים, מגרש אותך מהארמון, ואני אקח אחרת. יש הרבה בנות שרוצות להיות כאן. הוא חשב שהיא תיבהל. היא אומרת, לא תעשה מה שאתה רוצה. הוא לא ידע שבליבה היא מייחלת ליום הזה שרק תשלח אותי חזרה לבית של מרדכי הצדיק, לשבת לתורה, שבת, עם כל האווירה היהודית הנפלאה. ראה שהיא לא מתייחסת, אמר, את חושבת שאני רק מאיים? אני מתכוון ברצינות. נתן הוראה לאסוף נשים, אף על פי שהוא לא התכוון באמת להחליף אותה, כל כך אהב אותה, הריץ אותה, אבל באמת נתן הוראה להתחיל לאסוף נשים. והיא רואה שמתחילים לאסף, ושוב, יש כרוזים מכריזים בנשים נאספות. ובהיקבץ בתולות שנית, ומרדכי יושב בשער המלך. אין אסתר מגד את מולדתה ואת עמה כאשר ציווה עליה מרדכי, ואת מאמר מרדכי אסתר עושה כאשר הייתה באומנה איתו. הסוף מרמז על ההתחלה. למה בהיקבץ בתולות שנית? כי באמת אסתר שמרה על עצמה. מרדכי היה בכל יום, הגיע יושב בשער המלך, מה הייתה המטרה? אסתר מסתכלת מהחלון, רואה את מרדכי, ותמיד הוא מזכיר לה בעצם זה שהיא רואה אותו. הנוכחות שלו שם, הוא לא יכול להיכנס פנימה, אבל היא כל יום עמדת, מסתכלת, רואה רק כדי לקבל חיזוק, כמו שאמרו חז"ל, והיו עיניך רואות את מוריך. מקובל בעם ישראל שתולים תמונות של רבנים בסלון, והיו עיניך רואות את מוריך. הארי הקדוש אומר שכשהראייה עצמה משפיעה על הנפש של האדם, יש גם את דברי הארי שכשפותחים ספר תורה בבית הכנסת, טוב שכל אדם יסתכל לאותיות של הספר תורה, ישתדל להיות קרוב, שיוכל לקרוא קצת מהאותיות שבספר תורה. למה? כי יש אורות שבוקעים באותה שעה מהספר תורה, כשמרימים את הספר ומקביעים, וזאת התורה אשר עשה משה. ההסתכלות הזו מעניקה הערה פנימית לאדם. מי שנמצא רחוק ולא יכול, לפחות שיסתכל, אבל מי שקרוב כדאי שיוכל גם להיות במצב כזה, שיוכל לקרוא כמה מילים מבפנים, זה נותן אור לאדם. אז כך גם אסתר עומדת כל יום, מסתכלת על מרדכי, מקבלת מזה את הכוחות שלה, לעמוד בכל הפיתויים, בכל הניסיונות, כל התחכנות שיש שם בארמון המלכות, זה לא פשוט, יצר הרע, הפיתויים. וזה גם נותן לה את הכוח, שאין אסתר מגד את מולדתה ואת עמה, אפילו שהיא כעת מלכת האימפריה, והוא לא יכול לומר לה מה לעשות, אבל היא, את מאמר מרדכי אסתר עושה, כאשר הייתה באומנה איתו. ידע שיש פה דעת תורה, ואני רוצה להתבטל להנהגה שלו. בימים ההם, ומרדכי יושב בשער המלך, קצף בגדן ותרש, שני שריסי המלך משומרי אסף, ויבקשו לשלוח יד במלך החשברוש. ויוודע הדבר למרדכי, ויגד לאסתר המלכה, ותאמר אסתר למלך בשם מרדכי. מרדכי יושב בשער המלך בגלל אסתר, ויש שם שני שומרים עומדים משני הצדדים של הארמון, משוחחים ביניהם, והוא שומע אותם מתכננים להתנקש במלך. ניתן לו איזה דבר רעיל שיוכל, ימות, נעשה מהפכה בשלטון. במבט ראשון זה לא מובן. הם היו טיפשים, אתם רואים בן אדם שיושב כאן. איך אתם מדברים בחופשיות על התנקשות במלך כשיש פה אדם שמקשיב לשיחה? חז"ל מסבירים שבגתן ותרש היו שייכים לשבט מסוים שהיו נקראים תורסיים. הייתה להם שפה ייחודית רק לשבט שלהם. השבט הזה היה כמו חמולה כזאת, שזה הם בתוך עצמם,
כולם מכירים את כולם, ויש להם שפה פרטית שהם לא מדליפים אותה החוצה. חוץ מבני השבט הם בטוחים שזו שפה נדירה, כמעט אין בעולם מי שמכיר את השפה הזו. אז הם עומדים שם, רואים זקן יהודי, יושב שם עם תלי, תפילין, עוסק בתורה. הרי אז היו הולכים עם תפילין כל היום. ומה היה למרדכי לעשות שם? ודאי שיושב, עוסק בתורה. אמרו, הזקן היהודי הזה, מה הוא מבין בחייו? כמו שלא פעם אני שומע היום, אנשים מתחזקים, שכשהיו בעבר רואים איזה דתי ברחוב או רב, היו חושבים שהאדם הזה לא מבין כלום בחיים שלו. וכך, פתאום יושבים, מדברים, רואים שזה משהו אחר, יש לו את התורה שלו, יש לו את הידע שלו, את ההבנה הכללית, אבל המבט, כך גם הם, אם מסתכלים על מרדכי, לא יודעים מה זה יהודי, מבינים שיהודי הזה זה פרימיטיבי, שלא מבין שום דבר. ירשו לעצמם לדבר בטורסית, כי אפילו המלומדים שבאומות העולם נדיר מאוד שמישהו מבין את השפה שלהם. מה הם לא הביאו בחשבון? שמרדכי הוא אחד מחברי הסנהדרין, והוא בקיא ב-70 שפות. כששמע אותם, הוא שומע בחופשיות איך הם מדברים, רוצים להתנקש במלך. ויוודע הדבר למרדכי, ויגד לאסתר המלכה, ותאמר אסתר למלך בשם מרדכי. במגילה כאן מודגש שאסתר אמרה למלך בשם מרדכי. הגמרא אומרת מסכת מגילה, מכאן שכל האומר דבר בשם אומרו, מביא גאולה לעולם. כלומר, כמה חשוב שדבר טוב ששמעת, תאמר בשם זה שאמר לך. תן לו את הקרדיט, מה שנקרא, שאת השבח הוא יקבל. ואל תדאג, בסופו של דבר יצא מזה רק טוב, תבוא גאולה לעולם. כי כאן באמת, בגלל שהיא אמרה בשם מרדכי, בסופו של דבר כשהחשברוש קרא שם בנדדה שנת המלך ובדק בספר הזיכרונות, היה כתוב שם שמרדכי הציל אותו ולא קיבל כלום. ועל ידי זה התגלגלה הישועה. ויבוקש הדבר וימצא, כשהוגש האוכל, החשברוש ציווה לתת לאיזה כלב שיוכל, ראו שהכלב מת, הבינו שבאמת היה אוכל רעיל, ויתלו שניהם על עץ, ויכתב בספר דברי הימים לפני המלך. נכתב שם, מרדכי אמר לאסתר, שרצו שני אלה להתנקש, וחיי המלך ניצלו בזכות מרדכי.